ביום הראשון שלי בבית ספר החדש, הייתי בטוח שאני הולך להישאר לבד. לא הכרתי אף אחד. עברתי לעיר חדשה, לבית ספר חדש, ולמקום שבו לכל אחד כבר היו חברים משלו. עמדתי ליד הדלת של הכיתה והסתכלתי פנימה. כולם דיברו, צחקו, סיפרו אחד לשני מה עשו בחופש, ואני רק רציתי שהיום הזה ייגמר. המורה נכנסה לכיתה והסתכלה על הרשימה. אתה יכול לשבת שם, לידו. התיישבתי ליד ילד שישב ליד החלון. בהתחלה לא ידעתי מה להגיד. גם הוא היה שקט. אחרי כמה דקות שאלתי אותו, איך קוראים לך? הוא הסתכל עליי וחייך. עידו. אני חדש פה, אמרתי. ידעתי, הוא ענה. מה? כולם שנכנסים לפה בפעם הראשונה נראים כאילו הם רוצים לברוח. ואני צחקתי. מה באמת? וזו הייתה הפעם הראשונה באותו יום שהרגשתי קצת יותר טוב. אחרי כמה שיעורים הוא הראה לי מחברת מלאה בציורים. בהתחלה חשבתי שזה משהו מיוחד. אולי קומיקס שהוא עובד עליו. אבל כשפתחתי אותה, ראיתי רק דברים שהוא צייר בזמן שיעורים. מורים, חברים, כדורים, מגרשי כדורגל. על אחד הדפים הייתה כתובה כותרת, דברים שאני רוצה לעשות במקום ללמוד. ואני כזה צוחק. מה, גם אתה לא אוהב שיעורים? ברוך שלא, הוא אמר. אבל יש משהו שאני כן אוהב. הוא צייר כדורגל. אני רוצה להיות שחקן. האמת, גם אני חלמתי על זה. מאותו היום הכל השתנה. בהפסקות היינו משחקים יחד. אחרי הלימודים היינו נשארים עוד שעה במגרש. כולם היו אומרים לנו, עזבו אתכם, זה רק חלום. אבל אנחנו לא הקשבנו. התחלנו להתאמן יותר, ללמוד מהטעויות, להשתפר. אחרי כמה חודשים נכנסנו לנבחרת בית הספר. בפעם הראשונה שלבשתי את החולצה של הקבוצה, הרגשתי שהגעתי למקום שלי. עברו השנים, היינו עדיין יחד, אותו מגרש, אותו חלום, אבל עכשיו כבר התחילו לשים לב אלינו. מאמנים הגיעו לראות משחקים, קבוצות התחילו להתעניין. יום אחד קיבלתי הזדמנות להיבחן באקדמיה מקצועית. רק אחד מאיתנו התקבל. אני זוכר את הרגע הזה. הסתכלתי עליו, ראיתי שהוא שמח בשבילי, אבל ידעתי שזה כואב לו. חשבתי שזה הסוף של החברות שלנו. אבל שבוע אחרי זה הוא הגיע לאימון שלי. מה אתה עושה פה? שאלתי. הוא חייך. באתי להזכיר לך משהו. מה? לפני כמה שנים, כשלא הכרת פה אף אחד, אני הייתי הראשון שישב לידך. וחייכתי. ואתה זוכר מה אמרת לי? לא. שהחלום שלנו גדול יותר מאיתנו. מאותו יום המשכנו לדחוף אחד את השני, כל אחד בדרך שלו. שנים עברו, ואז הגיע הרגע שלא אשכח בחיים. המשחק הראשון שלי בקבוצה הגדולה. עליתי לחימום, הסתכלתי לכיוון היציע, ושם הוא היה, החבר הראשון שלי בבית ספר. הילד שישב לידי ביום שבו הייתי הכי לבד, רק שהפעם הוא לא היה ילד מהכיתה. הוא היה שחקן מקצועי בקבוצה היריבה. שני ילדים שלא הכירו אף אחד, שנפגשו במקרה בכיתה אחת, ובזכות אהבה אחת משותפת, הגיעו עד הבמה הכי גדולה בעולם. לפעמים האדם שמשנה לך את החיים, הוא פשוט הילד שיושב לידך ביום הראשון. האם גם לכם היה חבר ששינה לכם את החיים? ספרו לי בתגובות.